כולם, אנחנו נמצאים בליל הושענא רבה. היום השביעי של חג הסוכות, שכבר ככה עובר וחולף לו מהר. מה העניין של הושענא רבה? נדבר קצת על העניין של החשיבות של היום הקדוש הזה. הושענא רבה זה הושענא גדולה, ישועה גדולה. כידוע, בהושענא רבה הפתקים נמסרים. ביום כיפור נחתמנו, הקדוש ברוך הוא חתם את דיננו, ובהושענא רבה מוסרים את הפתקים. זאת אומרת, מוציאים לפועל. כל עוד הפתקים לא נמסרו, אפשר לקרוא, אפשר לשנות את הגזירה. אז מה העניינה של הושענא רבה? הושענא רבה, כידוע, הוא נקרא גם יום חיבוט ערבה. היום, העיקר היום הוא בערבות. לאחר תפילת שחרית, אנחנו לוקחים 5 בדי ערבות, וחופטים אותם על הקרקע. זאת אומרת, עיקר היום זה בערבות. שאת השאלה למה? מה העניין של הערבות? הרי הערבות... זה אחד מארבעת המינים, הוא הכי פחות, כן, כנגד אותם אנשים שאין להם לא תורה ולא מצוות, מה אנחנו לוקחים אותם וחופטים אותם בקרקע? מה העניין? אלא העניין הוא כזה, הערבה היא כנגד השפתיים. אנחנו יודעים שארבעת המינים, כל אחד מהמינים הוא מכוון כנגד איבר בגוף. האתרוג כנגד הלב, הלולב כנגד עמוד השדרה, ההדס כנגד העיניים והערבות כנגד השפתיים. זה בא לומר לנו שעיקר היום הוא כנגד השפתיים. היום האושפיז העיקרי שלנו הוא דוד המלך, מלך ישראל. המידה השביעית היא מידת המלכות, זה המידה שלנו, מלכות פה, תורה שבעל פה, ככה כתוב. זאת אומרת, עיקר עניינה של המלכות, כן, זה דבר מלכות, להוציא את הדיבור בפועל. עיקר עניין של המלכות זה הדיבור. דוד המלך עניינו כל כולו, זה כתב את ספר התהילים. עיקר העבודה של היום הוא בשפתיים. עוד אפשר לשנות את הגזרות, עוד אפשר לשנות מה שנכתב עלינו, על ידי תפילות. לכן יש עניין גדול, הלילה בעיקר לסיים ספר תהילים שלם. קורא ספר תהילים, להתפלל, להרבות בדיבור, תיקון הדיבור, תיקון השפתיים, ועל ידי התפילות אנחנו יכולים לשנות את הגזרות. אבל באמת נשאלת השאלה, הרי לכאורה, אם זה היום כל כך חשוב, היינו חושבים שזה אולי יהיה יום אתרוג, שזה העיקרי בארבעת המינים. ביום הכי חשוב שלנו, בסיום, בחותם, שהכל הולך אחר החיתום, אנחנו לוקחים את הערבות ואומרים, עם הערבות האלה אנחנו באים, איתם אנחנו באים לנצח, לכאורה לא מתאים. מסביר אדמור הזקן, דבר יפה, חשוב. אומר אדמור הזקן, שכל דבר בעולם הזה יש לו שורש רוחני שמגיע מהעולם העליון, והוא מגלה לנו שככל שהדבר בעולם הזה הוא יותר נמוך, ככה השורש שלו יותר עליון, כמו סולם שכשהופכים אותו אז הדרגה הכי עליונה הופכת להיות הדרגה הכי תחתונה. ואיך הוא מסביר את זה? כתוב כי לא על הלחם לבדו יחי האדם, כי על כל מוצא פי השם. שואל אדמור הזה, כן, איך ייתכן שהאדם שהוא בשושלת, כן, הוא השושלת, בשרשרת המזון, הוא הדרגה הכי גבוהה. כן, האדם חי, צומח, מדבר. המדבר זקוק לחי, החי זקוק לצומח, ובלי זה אי אפשר להתקיים. איך זה ייתכן? אם האדם הוא מעל הצומח ומעל החי, אז איך, למה הוא זקוק להם? ואם החי הוא מעל הצומח, למה הוא זקוק לצומח? אומר אדמו"ר הזקן, מפני שבחי ובצומח יש איזושהי בחינה, מעלה רוחנית, שהיא מעל האדם. ולכן היא זו שמחיה אותו. והוא מסביר, כי לא על הלחם יחיה האדם לבדו, כי על כל מוצא פי השם. מה זה מוצא פי השם? הרי מה מחיה אותך? הלחם. אומר אדמו"ר הזקן, נכון, בתוך הלחם יש שורש רוחני. מה שמחיה את הגוף שלך זה באמת הלחם שאתה אוכל. אבל מוצא פי השם, השורש הרוחני שנמצא בתוך הלחם, הוא זה שמחיה את הנשמה שלך. ובלעדי זה אתה לא יכול לחיות. לכן, למרות שמבחינת שרשרת המזון זה דרגה נמוכה, מהדרגה שאתה נמצא בה, היא זאתי שמחיה אותך. נמצא אם כן, שהערבה, שהיא הדרגה הכי נמוכה מבין ארבעת המינים, השורש שלה הוא גבוה, גבוה מאוד, מעל באמת, מעל כל המינים. ויש, כתוב, כן, נעוץ סופן בתחילתן. מה זה נעוץ סופן בתחילתן? זה כמו מעגל. הסוף של המעגל הוא כבר קשור להתחלה. זה כתר מלכות. כתר זה הדרגה הכי עליונה, המלכות הכי תחתונה, אבל הן מחוברות, כתר מלכות. בערבות, למרות שהן הכי פחותות, הכי נמוכות, לאלה שאין להם לא טעם ולא ריח, הם אלה שבסופו של דבר השורש שלהם הוא הכי עליון. הם הבעלי תשובה. וגדולים הבעלי תשובה יותר מן הצדיקים. כן, גדולה תשובה. אז הערבות זה כנגד הבעלי תשובה.
שהם המעלה שלהם הכי גבוהה. למה? כי למרות שהם הכי תחתונות, באמת השורש שלהם הוא הכי גבוה. ואנחנו ביום הושענא רבה לוקחים את הערבות וחובטים בהם בקרקע, חמש ערבות כנגד חמש גבורות להמתיק את הדינים, כנגד אותיות מנצפח שיש ככה בסידור שקוראים את זה, אז זה ממתיק לנו את הדינים, ועל ידי הדיבור ועל ידי התפילות ביום הזה, בעזרת השם, יהיה לכולנו פתקה טובה, מועדים לשמחה, חגים מוזמנים לששון.